זכינו להיות באומן, הדרך ארוכה. נמצאים בתמוך מלכונית, שמונה שעות להפחות. הקבלו בגלובול שעתיים. עד לא הרבה, לא קשה. למה? לא משכימים מלכונית. יש מזגן, ולא, לא, קשה. מה זה? השם יפתח את הדרך. שתיסות ישר לאומן. אם מגבז, אז כבר. תן חיוך. הרבנו אמר שלושה דברים הכפך מה שהנאצים אומרים. ככה אמר. העולם אומרים שציפורים בעשויות מסגול לשנה. אדם רוצה לצום, מספרים לו סיבור. אבל אני אמרתי, אז זה סיפור עם העשויות, מרועים בן אדם עם שנתם. רבנו, שסיפורים בעשיון שלו, מעוררים מהשינה. בגשמיות ורוחניות. מה זה שאדם ער, שרואה את השם. רואה את השם בכל דבר, בכל ממש, בכל מקום, בכל מצב, בכל ניסיון. רגע שאדם ער. רבנו לפני שהתחיל לספר סיפורים מעשיות, אמר, אני רואה שהתואר שלי לא עוזר לכם, אני אספר לכם סיפורים מעשיות. זה אומר שסיפורי מעשיות זה גבוה עד. מכניס באדם אמונה. אפילו זה סיפור. דבר שני, העולם אומרים שסיפורי דברים אינם באים לידי הרעיון. ואני אמרתי שסיפורים של הצדיק שמעורר על ידי בני אדם מנשנתם, על ידי בא פקידת עקרות. ואני אומר, אז אחד סיפר לרבי נתן ששמע מפיו הקדוש רצונו שכתבו את הסיפורים העשיות בלשון שמדבר עמו. למה? מאמר אז, שיכול להיות בנקל שאישה שהיא עקרה תקרא מהם איזה מעשה, ועל ידי זה תפקד לטובה ותזכה לבנים. ככה אבל נאמר. לכן צריכים לפרסם את זה. כל מי שקשה לה מתקעקב, שלא אוכל, לא חולה, אז תקרא סיפור הם עושות. הבנו אמר,
ככה אמר, רצונו שיכתבו את הסיפור המעשיר גם בלשון יידיש, כי הם היו קוראים רק יידיש, אנשים. לא, הגברים קוראים עברית, עומדים תורה, אבל אנשים, זו השפה שלהם שהם מדברים. הרבנו אמר גם בלשון תאיש, שאנם שמדבר עמו. למה? שאיזה שעה שיקרה תקרא בזה, תפגד. אז רבנו אומר שזה צריכים להחזק כל הזמן, להגיד עם כל מי שמתחכב לו ילדים, שהאישה תקרא סיפורה מהעצורות, תקרא. ורבנו ככה אומן. הדבר השלישי שאמר רבנו, הפך ממה שהעולם אומרים. העולם אומרים כי הצדיק האמת המופלג במעלה אין צריך להמעות. לא צריך, צדיק לא צריך כסף. ואני אמרתי שיש תיבונות כזה, מה שצריך לזה, כל הון דאמה. ככה רבנו כותב, דע שיש בלי התורה, שיש בהם התבוננות גדול מאוד, שאי אפשר לבוא עם התבוננות הזאת, כי אם על ידי עשירות, כמו שאתם לא אומר תורה, צריכי כסף, כי אם אין קיימה, אין תורה. צריך שיהיה לו על כל פנים פנסה. כמו כן, להתבודדות הזאת, שהוא גדול מאוד, שצריך שלא עשירות גדול מאוד, שלא הון רב, ממש, שיהיה לו עשירות גדול גדול. אז זה סיפור למעשיות, גם מסוגל לפרסה. נו, חיוך. הבן אומר, פרסה. חשבתי אמור פרסה, כולה המחיוכו. מה קרה? פרסה. אז לכן, הבן אומר, שלושה בדברים, הפך מהעולם. אז גם סיפורי המעשיות, יש להם כוח לרועד, להעיר את האדם מהשינה שלו, גם פקידת הקורות, גם פנסה טובה. אז כדאי ללמוד סיפורי המעשיות. אין לנו הרבה, אז כמה, כל אחד ייקח לו ספר בעזרת השם. העיקר זה לחזק באמונה ולחזק בדעת, הדעת הקדוש, שהדעת הקדוש שאדם ידע, כל אחד ידע לעצמו, וגם יהודי הזה לעולם. מה זה הדעת הקדוש? לדעת כי אדוני הוא האלוהים. לדעת שהשם, כל מה שעובר בעולם, הכל רחמים. כל רחמים. הוא לבדו עשה, עושה, ויעשה
כל המעשים. השם עשה, מה שעשה ועושה ויעשה לכל המעשים. ולכן אדם צריך לא לקנות בשום אדם. כי כל אדם בסיפורי מעשיות, והמעשה של התם הקדוש, התם היה אומר, זה מעשה שלו, וזה מעשה שלי, אלא... ואז... הטעם היה מנוהגו להיות משמחה. בפירוש, הוא היה נוהג. איך הידך אלף לא נסוע, איפה ששמחה, הוא נוסע. זה ידע שהעיקר זה השמחה. זה העיקר. מה? אדם, הוא לא יודע אם מה שהוא עושה זה טוב או לא טוב, אז לבדוק. אם אתה בשמחה זה טוב, אתה לא בשמחה זה לא טוב. אתה היה מנהגו, תמיד להיות בשמחה. כל אדם היה בשמחה. ו... לכן אדם, זה אין אדם מה להתגרות על השני. השם עושה הכל. אף שאחד לא עושה שום דבר. וגם לא מה לקנות בשני. שהשם עושה ככה, וזה השם עושה ככה. כל אחד זה מעשה. זה מה שאמר התם, זה מעשה שלו, וזה מעשה שלי. אלה עלינו לקנות משום אדם. לא, לא, לא להתגאות על שום אדם, כי השם עושה כל המעשים. השם אמרו, ריבון כל המעשים. השם עושה הכל. וכל מה שעושים, עושה לטובה עושה. לכן זה הדק, הדעת הקדוש. שהוא לבדו עשה, עושה, ועשה לכל מה שעושים, ואין עוד מלבדו, שאין מי שיכול להיטיב לי, ללא, אם לא בגזרתו של השם דברך. כל דבר זה בגזרה של השם דברך. כל דבר. לכן, ובוודאי עם השם, כל מעשה שם עושה, לטובה עושה. ואין רע בעולם. כמו שפעם, זוכים, קראתי לכם, בזוהר הקדוש, קדרתי לכם, שאין רע בעולם. אתם זוכרים? נקרא לכם, חשבתי על זה עוד פעם. הזוהר כותב, רבי יוסי פתח, לפרש פסוק, באליהו, לא ידעתי, שלהיו הנאווי היה בצרפת. כתוב שבא צרפתה.
זה לא צרפת, לא פריז. שלא תכתיב בקריאה אל השם. יאמר השם אלוקי, גם על האלמנה של אני מדוגרר עמה הרי אותה להעמיד את בנה. אילו היום היה נביא, אמר השם, מה? האלמנה שאני מדוגרר את לה, למה עשית רע? והימטת את בנה. ככה אליהו הנביא אמר, למה אראה אותה? למה אראה אותה להעמיד תמינה של האלמנה? אז הזוהר אומר, תהזי, תרי אבו כדקה, שאמרו ככה, אראה אותה, מי אליהו הנביא, משה רבנו. משה אמר, למה ראתה לעם הזה? אליהו אמר, אראה אותה לעמית את בנה. בזור אז אומר, שניהם אמרו דבר אחד. מפרש, מפרש, מה הייתה אמה? שאנחנו אומרים ששניהם אמרו דבר אחד. אלא רזה הוא, זה סוד. משה אמר, למה רואה אותה? מה הייתה אמה? אלא לפי נשינתן שטות לעשרת לאחרה לשלוט על ישראל, לכן אמר, אראה אותה. למה נתת רשות לעשרת לאחרה שורה לשלוט על ישראל? זה משה אמר. למה נתת לסדרה הרה רשות לשלוט על ישראל? גם אליהו שאמר, לשון הראה אותה, פירוש, למה נתת לצד הרע לנטול נשמת הילד הזה? משה אמר, למה נתת רשות לעשות להרה לשלוט על עם ישראל? אליהו הנביא אמר, למה נתת רשות לצד הרעה, צער הדרעה, לטעון נשמת הילד הזה? זה אותו דבר. שניים אמרו, הרי אותה, תת רשות לרעה לשלוט. זה הפרנוש. למה תת רשות לרעה לשלוט? אז תחזי. אלוהיהו אמר לקדוש ברוך הוא, אגם על האלמנה אשר אני מדוגרר עמה, בגין דקושך בריחו אלמן לאליהו, הנה ציוויתי שם אישה אלמנה לחלקך לך. כשברוך הוא אמר לו, אני ציוויתי לאלמנה לתלך אכל קלה. כל מן דזמן, כל מן דזן פרס ונס למן, נתנה פרסה. נתנה פרסה לצדיק.
ובוודאי ששחייה זה יגרום לה שיהיה לה חיים. היא נתנה פרנסה לאליהו, אז מי שנותן פרנסה, כן? כל שכן לצדיק, הוא נאחז בעץ החיים, וגם גורם לו חיים, לא לבניו. מה קרה? הפוך. עכשיו אמר אליהו, תקשיבו, עליהו, כל מי שמקיים נפש אחת בעולם, זוכה לחיים בעולם הזה. זוכה לאחוז בעת החיים לעולם הבא. ואתה שלט את המוות, כל מי שישלוט את החיים, שלט את המוות, שהוא צד הרע על הנמלה הזאת. תדה טבעית אותה להרזון אותי. לכן אמר, למה? הרי הורת. על כן, ישבוכו, החייה את בן האלמנה, זכות שפרצה את אלוהיו. החייה את האלמנה, את הבן שלה. בגלל שאלוהיו אמר, אליהו אמר ככה, אז השך בוכו, היית את בן שלה. מה? מי שזן את השני, מיקיים נפש בישראל, קבל חיים בעולם הזה, חיים בעולם הבא, ומה קרה? במקום שהעץ החיים ישלוט בה, שלט בה את המוות. לכן, שמשמע מה שאמר אליהו הנביא, ויחיה דעת בן שלה. אז הזוהר אומר, ואם תורה אמר, סוף סוף, איך אמרו משה ואליהו, למה ראה אותה? איך? יש שאלה, איך אמרו דבר כזה? הרי כתוב, בי עליון נותן שערות בטוב. כי ערה נעשה לאדם לקדוש ברוך הוא. ככה הזוהר אומר. אז זה השאלה, מה התירוץ? אומר הזוהר, בוא וראה, בזמן שהאדם הולך לצד ימין, דהיינו לצד הקדושה, אז יש לו שמירה מהקדוש ברוך הוא תמיד. ככה אומר, אם האדם הולך בצד ימין, בצד הקדושה, יש לו שמירה מהקדוש ברוך הוא תמיד. טוב. בין הסתרה הרע יכול לשלוט עליו. והרע נכנע לפניו ולא יכול לשלוט. אבל כיוון ששמירתו של כשבוך הוא מסתרק ממנו, אם אדם, כשבוך הוא לא שומר עליו, למה כשבוך הוא מפסיק לשמור על האדם? לפי שהאדם נדבק ברע, האדם נדבק ברע, שהוא עשה את הרע, אז כשצד הרע רואה
שערם אין אמורו שמירה עניונה, שהסתר האחרה מורה שאין על האדם הזה משמירה עליונה, אז ניתן לו רשות נוטל את נשמתו. נמצא שהאדם בעצמו גורם שההשגחה של של הרחמיו שרה ממנו, ואז ממילא הרע שולט עליו. הוא גרם שהשם דברך לא שמר עליו, ואז השם כולו רחמים, אז הרע שולט עליו. משה אמר, למה הרעות? פירושו של משה שאל מהקדוש ברוך הוא, למה ניתן רשות יצר דרעה לשלוט על ישראל? להיותם בשבות שלו במצרים. והיינו על הסל שיהיו בעודם. וזה תוך לפי שהרע שכמה מהם מתו מחמת כובד השיבוד פטור העבודה. לכן משה ראה שהרע שולט עליהם, גם משעבדים אותם, גם מתים. אותו דבר אליהו הנביא אמר גם אותה, גם כן, בוא יראה, בשעה שצד הטוב מתעורר, צד הטוב מתעורר, ממש כל מיני סיבה, כל מיני טובות, כל מיני ברכות, אמר רבי חייא, שאת רואי בי עושי, אליהו הנביא, שהוא גוזר, ושבוך הוא מקיים, כמו שמעשינו, שהוא גזר על השמיים, שלא ירדו, טל מטר, מתקיימה גזרתו. איך היה הוא מפחד מזבל? איך אלו היה אני אלמי בחז מזבל? שלחה לומר לו, כי כעת מחר עשין נפשך כנפש אחד מהם. אלו היה נעבי פחד בברה עיקוב להלך לנפשו. איך ליהוד רבי בחז בי זבל הזאת? הוא כל מה שאומר שבוכו מקיים. עלנו לבי יוסי, אמר לו, אמר, צדיקים אם אינם רוצים להתייחה לקונם. אמר לה, ירבי יוסי, צדיקים לא רוצים להתראי תשם הדברך. שאמר הקדוש ברוך הוא ששמו להנביא שהלך למשוח את דוד, אמר הקדוש ברוך הוא, כן, ואיך אלך? ושמע השרור ורגני. השם שולח אותך, מה אתה מפחד? אמר לו, תיקח גלת בקר, שאתה הולך רק לזבוע זבע, שלפי שהצדיקים
אינם רוצים להטריח את קונם, שסרם לאנס במקום שהזרזק מצאו. לא רצים. לכן אדם לא צריך להכנס את צעצבו מקום שסכנה. אפילו צדיקים לא צריכים העיקר מעזור מסמה שאדם דגבק בהשם יתברך מצוות, אז הקשבוך הוא שומר עליו תמיד ולא אלאו שום רע. אדם אדם מדבק בהשם, בעודת השם, אז יש לו שמירה עליונה. וצריכים לדעת שהשם דברך לנו, בוודאי שעם ישראל עוברים עכשיו כל מיני ביקורים שמשמור את הרב ישראל. ממש צריכים להתחזק, להתפלל ולהרבות באהבת ישראל, באחדות. זה העיקר שאני אזכה לרבות באחדות ולרבות בתפילה. אז הרבן אדם כותב, לרבי נתן כותב, אדם שצריך לשפוך שיחו לפני השם ברך, ברחמים, תחנונים, כבן מתחתה לפני אביו. רבי נתן מביא מדרש. מדרש רבה, שמשמע שם את הכתוב, הבן הכיר לי אפרים, אם לילד שעשועים, כי מדי דברי בו, זכור אל זכרנו עוד. וכתוב במדרש, איזה ילד שעשועים, כבן שתיים, כבן שלוש, תינוק, מה זה? שתיים, שלוש, תינוקות, לא יודע, אפילו לא דבר. ואחד אמר, כבן ארבע וחמש. הפירוש הוא, שם הפרשים, שאחד אמר, כבן שתיים או שלושה שנים. שאף על פי שהוא תינוק כזה שאינו יכול לדבר, כי מה תינוק? לא יודע לדבר, אף על פי כן אבי משעשע בו. הילד אומר, כמו שאומר, אבא שלו משתעשע בו. ואחד אמר, כבן ארבע וחמש שנים, שאז דיברו, שלם. בקש באביו ובן מלא, תן לי חפץ פוליני או חפץ. ואביו ממלא בקשתו. הרבי נתן מסביר את המדרש. אומר הרבי נתן, הוצאתי מזה התעוררות הרבה לעניין מה שזהירנו הרבנו לפרש זכרונו לברכה, לפרש שיחתו בכל יום. כי תהילה לאל הבנתי ממדרש זה התחזקות בתעוררות
עצום לזה, כי מובן בהבהרה מזה, שאפילו שאדם לא יכול לדבר כלל לפניו ברך ולפרש שיחתו היטב, אבל בכן העיקר בעינם יתברך, אפילו אם מדבר רק ברמז, בחצי, ממש כמו בין שתיים, שלוש, השם יתברך, אדם בא להתבודדות, רואה שלא הולך לו, תדע שהשם יתברך משתי ההתבודדות שלך. כמו ילד בן שתיים, שתיים, לא יודע לדבר, אבל בכלל אבא שלו יש לו שעשורים גדולים ממנו. כן, לפעמים עוזר השם יתברך, מדבר דיבורים שלמים, כי תינוק בן ארבע, ואוב חמש השם, וכך ישראל יקרים בעיניו מתברך, שמדברים משיחים את צורכיהם לפני השם יתברך. קראים ילד שעשועים, עם ישראל נקראים ילד שעשועים, אנחנו נקראים בנים, ואף על פי שנדמד על אדם שלפי מעשיו אינו בן, לא, מכל זאת, אלי, השם ברך, קראנו בנים, כי בין כך, בין כך, קוראים לך בנים, אנחנו נקיים בן ששם ברך, ממש, ששם ברך משתעשע איתנו, בכל בדודות שאדם מתבודד, איך שהם מתבודד, לא, ולא יורד, לא יכל לדבר דיבור שלם, השם יתברך יש לו שעשורים, כל שכן שאדם מבקש, אנחנו נקראים בנים, אלה שעשורים, צריכים להתחזק, לדבר תמיד לפני השם יתברך, הרבה דיבורים, וגם כשאדם לא יכול לדבר, מה שאדם יכול לדבר, זה גם שיש לו, השם יתברך, יש לו שעשורים מאיתנו. לכן צריכים להתחזק, לשמוח, שאנחנו בנים של השם יתברך, ונמשיך, פלל על המסעד, נאפיס להם, ונאפיס את הספרים של רבנו הקדוש, ונזכה, כולם יהיה להם כותה מהר"ן,